כאילו, לזוי, זה חצי מחשבות אומרת חששות, חצי מציאות מאוד קשה ולא נשאר מקום לנפול להכניס אולי טיפה מעבר, אני לא מבינה מה לא בסדר, רוצה לתת מכולם להתחבר לעצמי לעשות כל ספק לגלות החיים ולא אכפת לי מה הם חושבים, מנסה להבין מה עובר לי כרגע בפנים, מה עובר על מלא אנשים שאפילו כבר לא מנסים את החלומות להגשים ואותי הם כבר לא מרגשים, כבר פגשתי אנשים קשים, אני עדיין עושה מה שבא לי ולא מה שהם מבקשים. מתאים לי לאהוב, אולי זה קצת מוקדם למעשים,
כל פעם שזה בא עולים ההיסוסים אז חשבתי והבנתי שזה לא משנה תכנונים בסוף יקרה מה שיקרה כי ככה זה בעולם של הגדולים צריך לזרום את זה כי אלה החיים ואין לי כך לנסות ולהסביר מה כדאי לי לעשות עכשיו הם לא מבינים שאין לי ראש למחשבות ודיבורים כי אני עוד ילדה